כשבחור מגיע ל-770 ומישהו דואג לו למיטה, מגיע בבוקר, יש לו סדורים, יש לו מישהו שמשגיח עליו, יש לו התוועדויות בלילה מאורגנות. ומילא, כל הסדר יום שלו מתקתק. חודש תשרי זה זמן עמוס בחגים. כל אחד מגיע להתחבר, להרגיש, לחיות, לחיות מחדש, לחזור לארץ עם כוחות חדשים, למקום השליחות, לישיבה. באשל הכנסת אורחים, פשוט דואגים שיהיה לך ראש שקט, שתוכל לבוא פה בנחת, לא יודע שיש לך איפה לאכול, יש לך איפה ללמוד. להיכנס ל-770 באמצע תשרי זה אחרת לגמרי. רואים איך ש-770 וכל התמים עדיין חיים בעניין, חיים באותה נקודה, חיים בהתגלות של הרבי, על זה מתוועדים, על זה מתפללים, עם זה לומדים. יש השקעה מאוד מאוד גדולה, יש צוות שלם של בחורים שמשקיע. כשאני נכנס לחדר אוכל של אשל הכנס אורחים, אני רואה צוות שאכפת לו מהבחורים, צוות שמשקיע, דואג שלכל תורמים יהיה מה לאכול. כל האורות והגילויים של תשרי מתבטאים גם בדברים הגשמיים, גם באוכל, בחדר אוכל שיש בו שפע עצום. גם בפרטים הקטנים, למשל במקום ללמוד, איך ללמוד, איזה ספרים ללמוד, איזה שיחות ללמוד, חברות. וההשקעה העצומה במה שמשקיעים בתמימים כל יום, למשך כל החודש, ניכרת אחרי זה הפעולה לכל השנה כולה. ובזכות כל העזרה כאן לאורחים, שזכה להתגלות המלאה והמושלמת של הרבי שיתמלך המשיח תכף ומיד ומיד.